הפועל שולם שוורץ חדרה אולגה מארחת היום במחזור העשירי את הראשונה בטבלה מנשר שעדיין לא הפסידה עונה. הפועל חדרה תפתח בהרכב הבא: בשער נמרוד כהן, בחוליית ההגנה יעקב סלומון, יעקב הבא בליה גמי ואבי קרמר, בקישור אסי דודוב, אלון אלימלך, אבירן תורג'מן ואמיר תמניו, ובחוד אסי גומה ממאור ג'נח התקווה. כבר שניות ייפתח המשחק. חדרה פותחת בהרכב הכמעט הכי חזק שלה, כאשר איתן יואש לא משחק היום בגלל פציעה. כל יתר השחקנים מופיעים וקשירים. תכף נראה לאן חדרה תפתח. חדרה תפתח מימין לשמאל. שופט הוא בן שוחט. עוד שניות ספורות, נתחיל. חדרה תפתח במשחק. ליד הכדור מאור ג'נח ואסי גומה, שניים המבקיעים שלנו בשבוע שעבר. באצטדיון כרגע כ-100 צופים, אבל זה ילך ויגדל, הכל בגלל שעת המשחק המוקדמת. והמשחק יוצא לדרך. חדרה עם הכדור. הכדור מגיע לסלומון, סלומון לתמניו. עדיין תמניו רוצה להרגיש את הכדור, עושה לסלומון. סלומון אחורה. והבא בכדור ארוך עד מאור ג'נח. מאור ג'נח לאבי קרמר באגף ימין. קרמר לאסי גומה. ואסי גומה מאבד את הכדור. וכדור חוץ לנשר. אנחנו עדיין בדקה הראשונה של המשחק. חוץ ארוך נלקח על ידי אלימלך וכדור חוץ לחדרה. כדור אצל תורג'מן. תורג'מן מסירה טובה לג'נח בנגיעה, אבל כדור נלקח. והרחקה פעם אחת של שוער נשר, הרחקה לא טובה. והכדור שוב של חדרה, אצל תורג'מן. תורג'מן למאור ג'נח. מאור ג'נח ביתה! והכדור חומק ליד הקורה!
ביתה מצוינת, דקה שלישית למשחק, ביתה מרחוק, נדמה לי שזה היה מאור ג'נח, ואיום ראשון כבר בדקה השלישית של המשחק. דורל שרון דוידוב, משחרר יפה לאבי קרמר באגף ימין. אבי קרמר יש לו שטח, אבל הוא בוחר להגביע, כדור טוב. פעם אחת פספוס, תמניו! ותמניו בועט גבוה, עדיין הכדור לא יצא, אבל בהחלט הזדמנות טובה ויפה לחדרה, דקה 11. עכשיו נשר יוצאת קדימה, אבל לא מדויק. עכשיו הזדמנות לנשר, והכדור ברשת! כדור ברשת, דקה 13. תכף נראה מי זה היה, 1-0 לנשר, כיסוי לא טוב של הגנת חדרה. ומספר 8, בן שושן הוא הכובש. דווקא הדקות טובות של חדרה בפתיחה, אבל צריך לדעת להיים על השער. שתי זמות. כדור עונשין קצר, כדור של תמניו, כדור עובר לאורך הרחבה, מגיע עד שרון דוידוב. עד החדרה! הסיגומה, הסיגומה לסולומון, סולומון דוידוב. נשר מסתגרת בהגנה, צריך להוציא אותם החוצה. עכשיו אבירן תורג'מן, פורץ יפה, מוסר להסיגומה, אין לו מצב ביתה. תמניו, תמניו יכול לבעוט, אבל מעדיף להביא רגל. כדור לרחבה, ולמזלנו זה שוב מגיע לסולומון, סולומון מקשיט, נגיחה, ונגיחה חלשה, אבל התקפה טובה של חדרה, דקה 29. ליד הכדור קווין ריינשטיין, ומספר 8 מבקיע שער בן שושן. שריקה של השופט, דקה 31, כדור לרחבה, והכדור ברשת! כמה חששתי מהמצב הזה, ונמרוד כהן סופג שער, לא מחויב המציאות, השחקן לא נגע בכדור. כמה חבל, כמה חבל. עכשיו כדור ארוך לעברו של קרמר, אבל עמוק מדי, וקרמר לא יגיע לכדור, אבל כדור נעצר אצל תמניו. תמניו משחרר יפה לקרמר, אולי עכשיו נראה משהו. קרמר לרחבה, וכדור יוצא לקרן. הזדמנות טובה לחדרה, אלון אלימלך שהיה שם, דקה 36. כן, כדור קרן לחדרה. 2-0 לחדרה. קח את הכדור הסיגומה. אנחנו עדיין בדקה 36. כדור גבוה לרחבה. ג'נח נוגח פעם אחת, אבל חלש, והשוער הגבוה של נשר קולט בקלות את הכדור. עכשיו כדור חוץ לנשר, אחר ביתת שוער ארוכה מאוד, שהסתיימה בנגיחה של הבאבא החוצה. שוב מצב חופשי לנשר, תראו איך הם מפורפרים את ההגנה שלנו, ביתה, והכדור ברשת החיצונית. עוד הזדמנות לנשר, דקה 41. מצב ניצול ההזדמנויות שלהם ירד ל-66%. אנחנו כבר בתוספת הזמן של המחצית הראשונה. עכשיו כדור מסוכן, ויציאה אמיצה מאוד של נמרוד כהן, שמחלץ, התקפה מתפרצת של נשר. היה יכול להיגמר בשער שלישי. עכשיו אבירן תורג'מן
אבל מסירה לא מדויקת, ושוב חדרה חוטפת. אנחנו נראה בערב. סיום המחצית הראשונה, 2-0 לנשר, מחצית לא טובה של חדרה. בעצם לא אמיר תמניו ירד, אלא יעקב סלומון. לא, גם יעקב סלומון במגרש. אני לא בעניינים. עכשיו כדור של לזלקה. זלקה ביתה! וההצלה של השוער! ביתה מצוינת של זלקה. אם כן, דקה 48 ועכשיו עבירה. דקה 48, ביתה מצוינת של מנשה זלקה, ובואו נקווה שתהיה לזה המשכיות. כדור עומק לעברו של... יופי! זנה, וכדור יוצא לקרן. קרן לחדרה, דקה 51. בואו נקווה שנקטין את התוצאה כמה שיותר מהר, על מנת שנוכל לשאוף גם לשוויון. הסיגום על יד כדור הקרן. כדור לרחבה. ביתה, ואיזה החמצה! איזה החמצה של אליאס זנה, מכמה מטרים יכול היה להבקיע. דקה 52. עכשיו כדור לרחבה, זה מסוכן. הצלה של נמרוד כהן. המתפרצות האלה הורגות אותנו. דקה 59, עוד הזדמנות לשער בטוח של נשר. לא עושים כלום, פתאום מגיחים משום מקום, תראו את זה עכשיו. עכשיו, מסוכן, וביתה מעל המשקוף, שוב טעות בהגנת חדרה. רק שלשום הבאנו מאמן מיוחד להגנה, וכנראה זה עוד לא נותן את אותותיו. דקה 62. כדור ארוך. לך איתו תמניו, לך! זה לא תמניו. בהרחקה של נשר לחוץ. אנחנו כבר בדקה 63. יש עוד הרבה זמן. עכשיו אליה זנה נתפס, ועבירה לזכות חדרה. דקה 63. גם זה היה פאול, גם זה פאול. גם זה בתוך ה-16 פאול. כדור של ייקח אבירן תורג'מן. בואו נקווה שיצליח להקשיט. אל תשכח שהשוער שלהם הוא שוער של נבחרת. לא משנה, תדע איך לבוש לו על זה בפנים. כדור טוב, ביתה, נגיחה של אליאס זנה, הזדמנות שלישית כבר במשחק של אליאס זנה. ואם אנחנו מדברים על ניצול הזדמנויות, אנחנו צריכים ללמוד מנשר. דקה 63, אם כן, עוד הזדמנות לחדרה. יוצאת יפה עכשיו להתקפה, כדור לאבי קרמר. קרמר מסירה טובה לכיוונו של אליאס זנה, אליאס זנה נכנס לרחבה. והכדור במשקוף! כדור במשקוף! איזה הזדמנות של אליאס זנה, 0 מ-4 בינתיים. עדיין חדרה בהתקפה. לך אבי, לך! לך אבי! כדור של אסי גומה, מסירה לאטשגה, אטשגה לאבי קרמר. אבל הרמה לא טובה, עדיין הכדור במגרש. כדור לעבר הסיגומה, הסיגומה לרחבה, כדור נדף פעם אחת, מגיע לטשגה, ביתה! והכדור בחוץ. התקפה ארוכה וטובה של חדרה, דקה 66. כדור אצל תורג'מן, משחרר כדור מצוין, לאבי קרמר באגף ימין, זה יכול להיות שער. גם זה לא! גם זה לא, מה יהיה עם החלוצים שלנו? עכשיו זה היה מנשה זלקה שהחמיץ. ואיבוד כדור של חדרה. אם כן, דקה 73, עוד הזדמנות מצוינת לחדרה, אבל הפעם מנשה זלקה מחמיץ. חדרה מחדש את המשחק.
אז אני צריך לתת אחד ואז זה מתעורר. אבל עוד מעט נגמר המשחק, הלו. מה, איזה דקה? דקה 73. בסדר, מה? דקה 73 זה הרבה. חדרה לוחצת עכשיו מאור ג'נח כדור פנימה. כדור מגיע עד לאבי קרמר. קרמר. צריך להיות גול. לרחבה. לא, איזה החמצה. עוד החמצה של מנשה זלקה. חבר'ה, זה כבר שערוריה. עכשיו כדור לרחבה, הרחקה פעם אחת, שוב חדרה, שליטה מוחלטת של חדרה במחצית השנייה עם שפע של הזדמנויות, אבל חוסר ניצול של מצבים משווע, ממש משווע. עכשיו הבאבא לעבר זלקה ועוד חוץ לחדרה. אנחנו כבר בדקה 77. משחק צירופים יפה של חדרה. כדור לרחבה. זלקה מוריד. אבל למה הוריד? הוריד היה צריך להוריד לעצמו. עכשיו תמניו עובר יפה ויש כאן הכשלה, הכשלה, ואיזה מצב טוב לאסי גומה על סף הרחבה, לחסונית לשער, דקה 77. אולי עכשיו, אולי עכשיו, ממצב נייח. אסי גומה קח את הכדור, בואו נקווה שנראה אותו ברשת. כל כך בא לי לצעוק את השער. כדור לרחבה, ואיזה הצלה של השוער, עוד הזדמנות וקרן, קרן לחדרה. שחקני נשר מוכרים. איזה הזדמנות, איזה הצלה של השוער. היית אסי, זה כדור נתן לו, דקה 77, הזדמנות אדירה נוספת לחדרה. כמה מתסכל שיש לנו כל כך הרבה מצבי הבקעה, אבל גול עם עין. כדור לרחבה, חילוץ פעם אחת, כדור עד אבירן. אבירן לרחבה, והכדור הזה יצא החוצה. חדרה יוצאת קדימה, אבי קרמר, מסירה לא מדויקת. אבל חטיפה של זלקה, ואיזה עבירה, יש כאן עבירה גסה, וזה יהיה כרטיס... כרטיס צהוב. הכניסה הזאת בטוח חייבה כרטיס אדום. אבל השופט הזה, למרות ששמו שוחט, שוחט, והוא לא שוחט בכלל. עוד כדור חופשי לחדרה, אנחנו דקה 83. 83, כדור לרחבה, כדור טוב. אבל נשר ראשונה לכדור. מייאש, פשוט מייאש לשחק נגדם. הם לא סופגים. עכשיו פריצה של נשר, עוד מתפרצת, זה מסוכן, זה יכול להיות שער. אבל מזלנו, כדור נגע בידו של השחקן פאדי זיאדה, וכדור עובר לחדרה שתצא לעוד התקפה. אבירן תורג'מן מסר לא מדויק. התחזות כאן, וכדור של חדרה, ציון התשגה. התשגה יפה מאוד לאבי קרמר, אין ספק שהתשגה שחקן מצוין. עכשיו הכדור, וכאן הנה עוד עבירה ועוד כרטיס צהוב למספר 2 וכרטיס אדום, כרטיס אדום למספר 2 של נשר.
החליטה מספר של מספר 2, סיסו מספר 19. אתה מוריד שחקן אחד, אתה קולט פה. אם כן, נשר נשארת בדקה ה-84 בעשרה שחקנים לאחר הרחקה של מספר 2. שש דקות. כמה נשאר? שש. עשר דקות, לא? עם תוספת זמן, 10 דקות. עכשיו אסי גומה ליד הכדור, אולי עם 10 שחקנים, אבל מה זה? עכשיו חדרה יוצאת להתקפה נוספת, אנחנו נכנסים לדקה ה-86. כאמור נשר ב-10 שחקנים. הבאבה לרחבה, כדור לעברו של אסי גומה, נגיחה פנימה! הרחקה פעם אחת, איזה יופי הם יודעים להגן, איזה יופי, הם פשוט מגינים נפלא, אין לי מילים. עכשיו מנשה זלקה, זלקה מנסה מסירה אבל בלי לכוון. ושוב חדרה חוטף את הכדור, אבי קרמר. אבי קרמר לזלקה, זלקה לתשגה, תשגה מוסר טוב לתמניו. תמניו באגף שמאל, לאסי גומה, אסי גומה לרחבה. עוד ניסיון נגיחה. ונשר יוצאת קדימה. איך אתה מראה לרוץ? אין כאן אופסייד. וזה יהיה 3-0. 3-0. 3-0 לנשר, בעשרה שחקנים. פאדי זיאדה. איזה משחק כדורגל מעוות. חדרה לחצה כל המחצית. ונשר בעשרה שחקנים עולה ל-3-0. לא, אבל לא מגיע למצב.